את המסמך הזה שנפרסם עכשיו, המסמך הזה נשמר בסוד במשך יותר משבוע, מסמך ששולח חבר קבינט המלחמה אייזנקוט לחברי קבינט המלחמה האחרים. לאחר יותר מארבעה חודשי מלחמה, ראוי לבצע הערכת הישגים ובחינת כיוונים להמשך. בראייתי, לאור הימנעות מקבלת החלטות קובעות ומשמעותיות, ניכר קושי הולך וגובר בהשגת מטרות המלחמה. נתניהו בורח מדיון, אמנון הזכיר את זה, בשאלה הגדולה, בשאלה של היום שאחרי. ואני היום יכול לומר לך ששרים בממשלה ביקשו מנתניהו בקבינט לדון בשאלה של היום שאחרי. ואני אומר את זה בזהירות, מתחדדת או מתגנב החשש שנתניהו מעוניין מטעמים פוליטיים בהימשכות המערכה. בפועל, אומר אייזנקוט, שלושה חודשים לא התקבלו החלטות קובעות. המלחמה מתנהלת על פי הישגים טקטיים, ללא מהלכים משמעותיים להשגת הישגים אסטרטגיים. ובזמן שבצהל נערכים לשלב הבא, ראש הממשלה מונע את קיום הדיון על היום שאחרי. נכון, קרן, ממש כך. ראשי הזרועות של מערכת הביטחון ביקשו בימים האחרונים בשלוש הזדמנויות שונות מהדרג המדיני וספציפית מראש הממשלה בנימין נתניהו לקיים דיון וקבלת החלטות על היום שאחרי בפורום הקובע, וסורבו. הצבא ימשיך להילחם, אבל בלי יעדים, בלי תוכנית באמת לאן רוצים להגיע, ואז אנחנו נגיע לנקודה שהיא מאוד מאוד מסוכנת למדינת ישראל, שבה ממלחמת אין ברירה, המלחמה הזאת תתחיל להידרדר למלחמת ברירה. אייזנקוט ממש מתיח ביקורת כמעט צינית, כך אני קורא את זה, כלפי נתניהו וכלפי המונח שהוא טבע הניצחון המוחלט. רק בוא נגדיר מה זה בדיוק, כתב אישום חריף נגד נתניהו ונגד הפורום של מקבלי ההחלטות שהוא עדיין חבר בו. אתה משוכנע לגמרי שנתניהו לא חותר למלחמה ארוכה ככל האפשר? אני מקווה שלא. אבל לא בטוח. אחרת, אם הייתי מגיע למסקנה הזאת, לא הייתי נשאר עוד דקה אחת.